אנחנו לא צריכים להתנצל על כך שחיילי השייטת הגנו על עצמם אל מול מתקפה של פעילים אלימים של ה-IHH. אנחנו לא צריכים להתנצל על כך שאנחנו פועלים לעצור הברחת נשק לחמאס, ארגון טרור שכבר ירה למעלה מ-10,000 טילים, רקטות ופצצות מרגמה על אזרחינו. אנחנו לא צריכים להתנצל על כך שאנחנו פועלים להגן על אזרחינו, על ילדינו ועל יישובינו. ללוחמי השייטת אני רוצה לומר, כשם שאתם ושאר חיילי צה"ל מגינים עלינו, אנחנו נגן עליכם בכל מקום ובכל פורום. ולצד זה אני שב ואומר, מדינת ישראל מביעה צער על אובדן חיים. אני מקווה שגם תימצא הדרך להתגבר על המחלוקת עם טורקיה. ישראל מעולם לא רצתה שיחסיה עם טורקיה יידרדרו, וגם עכשיו ישראל איננה מעוניינת בדרדור היחסים. תודה רבה. תודה רבה.